העצמה במבצע קלאסי וחצי, עכשיו רק 3.69 שקלים. צמאים לעוד? קנו שישייה ושלמו רק 3.39 שקלים לבקבוק. העצמה מתגבר, אריזת החיסכון החדשה כדאית יותר. קנו אריזת 12 ושלמו רק 3.29 שקלים לבקבוק. קוקה קולה, קונים יותר, חוסרים יותר. הירידה בינלאומי חוצות היוצר ירושלים, כולם יהיו שם, מיטב האומנים מהארץ ומהעולם במיטב היצירות, קרמיקה, טקסטיל, הדפסים, תכשיטים ועוד. ערב ערב מופעים של מיטב אומני ישראל מ-13 עד 24 באוגוסט מהשעה 18:00. חוצות היוצר 96, הכי יריד שיש. למיליוני אנשים בעלי שיניים רגישות בארץ ובעולם, זה כבר לא קורה. חם, קר, חמוץ, מתוק, סנסודיין המומלצת לשיניים רגישות, יוצרת שכבת הגנה בין השן למקור הגירוי. ועכשיו סנסודיין במבצע. עוד שליש למי שרגיש. בכל העולם, גברים מסתכלים על אותו הדבר. טלוויזיות גולדסטאר. בכל העולם, ילדים מתרגשים מאותם סיפורים, אלף פעמים. עם וידאו גולדסטאר. בכל העולם, שכנים יודעים מה מתבשל בדלת ממול, במולטיגל גולדסטאר. ובכל העולם, צעירים אוהבים לשבור את השקט. כי בדקות היפות, כל האומות מאוחדות. גולדסטאר, ענק האלקטרוניקה הרב-לאומי מעכשיו בישראל. אפילדי דיסקרט, יעיל יותר, כואב פחות, עכשיו במבצע. הביאי לחנות את מסיר השיער הישן שלך וקבלי 50 שקלים הנחה בקניית אפילדי דיסקרט. חידוש הבטיחותי האחרון של פולקסווגן, אבזרי הנוחות. יש להגה כוח. אימובילייזר, למקרה שיש גנבים בסביבה. שתי קריות אוויר, כי אף פעם אי אפשר לדעת מה מחכה מאחורי הסיבוב. וחלונות חשמל. לא שמישהו צריך לפתוח חלון עם מזגן מקורי כזה. פולקסווגן, כי חיים רק פעם אחת. לגמור את הקיץ בעשור. ג'אז בים האדום. פעם בשנה, בכל שנה. שלום, אני ארין שחף. עד היום בחרת את השפתון רק לפי הצבע. קרליין מחדשת בסדרת בלוז. עכשיו את יכולה להתאים לעצמך לא רק את הצבע, אלא גם לבחור את המרקם. מט, שקור, סטן, סמי גלוס. עם ספטוני בלוז של קרליין, תראי בדיוק כמו שאת רוצה. אני נזכרת ביום שטל נולדה, הבטחתי לעצמי שהבת שלי תקבל רק את הכי טוב. אני משתמשת בפנטן יום יום, וטל ממש לא יודעת מה זה גירויים ופריחה בעור. פנטן, מדיקטד קרים היחיד עם 3 פעולות הגנה לאור תינוקך. קטשופ, שומנים, שום לכלוך לא יעמוד מול פיניש אולטרה. אפילו אם הכלים המלוכלכים יעמדו מספר ימים, פיניש אולטרה מרוכז דיו לנקות אותם בחצי מכמות האבקה הרגילה. הודות לסופר קלינרס שבתוכו, הכלים יוצאים מבריקים יותר. פיניש אולטרה, שום לכלוך לא קשה לו. ועכשיו במבצע, קונים 2 יחידות פיניש אולטרה ומקבלים מלח פיניש למדיח במתנה. עכשיו את יכולה לעשות הכל. בניגוד לתחבושות, טמפון אובה סופג את המחזור בתוך גופה, ואת מרגישה יותר נקייה ובטוחה. אורל ספרינג, 16 קפיצים לניקוי יסודי ללא שחיקת האמאי. אשקלון אהבה, מבט ראשון, אשקלון הכי יפה בים התיכון, אשקלון ויש בה המון. שישה לילות של מוזיקה, בירה ומטעמים. בריזה, פסטיבל קרלסברג הבינלאומי בפארק אשקלון. תאר לך, באמצע הנסיעה הטלפון הסלולרי מצלצל. מה, אני צריך לדחוף, לרשום? תאר לך שאתה רוצה לרשום מספר. 4, 5, 7. תאר לך שבדיוק באמצע השיחה, תאר לך שהיה לך גם ביפר. הוא לא מתנתק, מקבל במקומך הודעות, קולט בכל מקום, ללא רעשים וללא הפרעות. ביפר, להתעדכן כשאתה עסוק, להגיב כשאתה פנוי. קנה עכשיו 10 תשלומים שווים. תאר לך.
גוד נייט סנטר. גוד נייט סנטר. כל היתרנים, כל המזרנים, כל צפות הנוער, אמינח, סיבי, סימונס, פולירון, קינג קויל, פרדייס, פוטונים, כל המזרנים במקום אחד. גוד נייט סנטר, המבחר הכי גדול של צפות נוער. ספפה, ספרדייס, סטלבט, כל הצבעים, כל הסגנונות, כל המחירים. גוד נייט סנטר, משלמים ולוקחים. פיילוט גריפ, העת עם הקרית. בפיילוט גריפ, העת עם הקרית, כותבים וכותבים. וכותבים, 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 ולא מתעייפים. פיילוט גריפ. את פיילוט עם קרית גומי רכה, לאחיזה נוחה לאורך זמן, ועם דיו חדיש, לכתיבה חלקה, אחידה וקלה. פיילוט גריפ, העת עם הקרית. תנו לאצבעות לנוח, פיילוט גריפ. חדש מיוטבתא. חדש מיוטבתא, אייס קפה אמיתי, מוכן. אייס קפה יוטבתא, הטעם של הקיץ. היופי של האור מתחיל בלוקס, ועכשיו נפתח עולם חדש של סדרת לוקס נוזלי למקלחת. כל אחד מהם עדין, מיוחד וריחני. הכתום מהנה ומרגיע, הירוק מרענן את יופייך, הלבן מאזן את הלחות הטבעית. כולם נועדו לנקות בעדינות ולהעניק לאורך תחושה רכה כמשי. סוד היופי של אורך מתחיל בלוקס, כל אור והלוקס שלו. סיכום בשחקים, מחר 9:05. ראשון, 8:30, הטלפון מצלצל אצלכם בבית. הלאה! את יודעת שאת יכולה לקבל 10,000 שקלים עכשיו? גלגל ענק, ראשון, טלוויזיה מספר 1. אנשי השנה 96, התקשרו לבחור עכשיו. שני, עודד מנשה ושלום אסיאג עם שרון חזיז ובועז שרלי. קיץ על החוף הולך להיות חם. שני, ב-9:40. התמודדות העל של דוגמניות העל, היופי, הזוהר והפרסום הבינלאומי. נפגשים על מסלול אחד, ערב של נוצצים, שני, ב-10:40. תעשיית הפינוקים לילדים מגלגלת עשרות מיליוני דולרים, מספר צמרת ועד לימודי אנגלית בקיץ בחול. על הנסיך הקטן תוצרת כחול לבן. רובי, 3:06, ערוץ 2, תלעד. במת אביב ג'. יש לנו שיעור היום, נכון? כזה שיעור מזמן לא היה לי. אז אפשר אולי לדחות אותו לערב? רמת אביב ג' 3:08, ערוץ 2, תלעד. פחות או יותר של יום שלישי שובר את כל השיאים. יותר פרסים, יותר בידור, יותר הפתעות. ומעל הכל, הסופר טלפרס, הפרס המצטבר משבוע לשבוע. נסו גם אתם, טלפון אחד מוצלח ואתם זוכים בפרסים ענקיים. אז נצלו את הקיץ הזה לפני שיגמר. פחות או יותר עם הרבה יותר, בכל יום שלישי ב-9:15. סקופ בלעדי. תורי לי לפה. I'm still a virgin, period. המאפיה כמרקחה. It was my idea. What are you? A fucking mirror? אולי נספיק. Shut the fuck up. שקט. Fuck you. סטופ. Fuck you. סטופ. פריים טיים, ראשון ב-9:30. ראשון, טלוויזיה מספר 1. אנשי השנה 96. התקשרו לבחור עכשיו. מהפך 96! יפי, יפי! אברי לא נשאר מאחור. המטע שלנו שלום עם הבילון. עשינו עסק, שני, ב-9:05. שלוש נשים מחפשות גבר אחד, אישה אחת מגלה את האור. ג'ק ניקולסון מעולם לא היה עסוק יותר. המחשפות מאיסטוויק, מה קורה פה? 50 ב-9:50. היא הייתה עשירה ומפונקת. I almost had to wait. קורט ראסל היה הנגר שלה. You haven't got a single thing on this earth to do except for your hair. היא נפלה בגדול. Welcome home, baby! You're not mine. הוא ניצל את זה עד הסוף. I don't belong here. גולדי הון נשואה לשניים, שישי הבא, 9:50, תל עד. שלי מראשון לציון, עומדת מספר 15 לנערת השנה 96.